אוכל, למה אתה שותה? למה אתה מדבר? למה אתה זז? אתה מבין? אתה כן תרצה לשנות. נגיד, יהיו דברים שיחיסו אותך, אתה תרצה לשנות ואתה תשנה. אבל אתה תרצה את הכל. אתה לא תחווה סבל מכך שאתה רוצה. אתה תרצה לשנות את המציאות, אבל אתה לא תחווה את זה כסבל. אתה לא תחווה שזו הדרגה הכי גבוהה. שאתה כן תרצה לשנות את המציאות, אבל שזה יהיה רצון ללא חיסרון. שאתה לא תרצה ואתה תגיד רע לי עם זה שאני רוצה לשנות את המציאות, אלא שאתה תרצה לשנות את המציאות, יהיה לך רע עם זה וזה יהיה לך טוב. שזה כאילו סיירה. השורש של הרע הוא שאתה רוצה לשנות את המציאות, ויהיה לך טוב עם זה שאתה רוצה לשנות את המציאות. כשאנחנו חולים ואנחנו רוצים להבריא, אז אני כועס על עצמי בעצם שאני... רוצה להבריא. שאני חולה. אוקיי. כאילו שאני אמור לי חולה ושאני חולה. ואני אמרת שזה לא בגלל זה, אלא בגלל שאנחנו... שאתה כועס על עצמך על זה שאתה רוצה להתבריא. אוקיי. אמרת שצריך ליצור... תבין, אין בזה... אוקיי. אין בזה צריך. אתה בסופו של התהליך מנסה... אמור לנסות להגיע למצב שבו תפסיק לנסות לרצות. זאת אומרת, כאילו, אם אתה רוצה, אתה רוצה, אם אתה לא רוצה, אתה לא רוצה. ושבאמת יהיה לך טוב עם זה. ואם תרצה לשנות, תרצה לשנות. אם לא תרצה לשנות, אל תרצה לשנות. כאילו שלא יהיה ניגוד אינטרסים, האם אתה רוצה את הרצונות שלך או לא. נגיד, עכשיו אתה רוצה לעבור עבודה. אתה אומר, לא, אבל לא שלם עם זה. אולי אני לא צריך לעבור עבודה. אתה צריך להיפטר מזה. אתה רוצה לעבור, תעבור, לא רוצה, כמו חתול נגיד, איך הוא מחליט מה לעשות? הוא רוצה, עושה, לא רוצה, לא עושה, אין לו שאלה, אתה מבין? ואם אתה רוצה לשאול, אני אגיד לך יותר מזה, ואם אתה רוצה להתלבט, גם זה בסדר. אולי אם אני אגיד עכשיו, כל פעם שאני רוצה לעשות משהו, זה בעצם כפי שאני אגיש טוב, נכון? נכון. אם אני אגיד, אני לא ככה אני לא אגיש טוב מזה, אבל ככה אני אסבור לא, שם, אוקיי. אז זה לא משנה. כמו שאני אם אני אעשה את זה, אולי אני אעשה את זה. אבל עובדה שזה עדיין ממשיך להציג לך אולי לעשות שם. למה? אתה מנסה לחשוב איך לשקר. אתה אומר, טוב, בוא ננסה לשכנע את עצמי במשהו. אתה אומר, טוב, בוא ננסה להמציא איזה מחשבה. זה, תבין, בוא אני אחדד את העניין. אני לא רוצה טוב אם אני אשתה מים עכשיו, אני לא רוצה טוב אם אני... תקשיב, אני רוצה לחדד את העניין, אוקיי? אני רוצה לחדד את העניין. קודם שאלנו, האם יש איזו ישות כלשהי שהיא יכולה לגרום לך לרצות את המציאות תמיד, בסדר? יש ישות כזאת. הישות הזאת היא הבנה. בוא נתקדם בסיפור. הנושא פשוט, אוקיי? יש מציאות, דברים קורים. למה הם קורים? זו שאלה מעניינת. לא עכשיו, עכשיו. יש רצונות. עכשיו, למה יש רצונות? זה גם שאלה מעניינת. אבל בוא נבדוק רגע אחד משהו בעומק. אם אתה חושב שמה שקורה זה טוב, אתה רוצה את זה. אם אתה חושב שמה שקורה זה לא מספיק טוב, אתה לא רוצה את זה. האם זה נכון? אם אתה מבין, אני אחדד יותר. אם אתה מבין את הסיבה שבגללה הדבר הזה קרה, ואת אומרת, זה הסיבה. זה באמת כל כך טוב, אז אתה רוצה את זה. אם לא, אתה לא רוצה את זה. זאת אומרת, שימו לב, יש לנו רצף של אירועים שקורה, בו זמנית יש לנו רצף של רצונות, ויש חוסר התאמה בין הרצונות לבין המציאות. בסדר? המציאות קורית. עכשיו, הרצונות גם קורים, אבל מה אחראי לחוסר התאמה, מה אחראי לחוסר התאמה בין הרצונות למציאות? ההבנה של המציאות. אם אתה מבין למה זה קרה, אם אתה אומר, רגע, אני מבין למה זה קרה, בן אדם יכול להגיד, כן, אבל אני מבין ואני לא מרוצה. זאת אומרת, שאתה לא מספיק מבין. אתה אומר, רגע, אבל למה זה קרה? אני לא מבין. זאת אומרת, אבל אם אתה באמת היית מבין למה זה קרה, ובדיוק מה הסיבה, ולמה, אז אם ככה, אז אני רוצה. ואם אתה אומר, לא, אבל לא רוצה, אז אתה לא הבנת. זאת אומרת, רגע, אבל למה? אבל זה לא מוכרח. זאת אומרת, שאם בן אדם מצליח להגיע להבנה מוחלטת של המציאות, הוא רוצה אותה. ולכן, אני כבר אתקדם בסיפור, ולכן, יש אלוהים מסוים, שאם אתה תתחבר אליו, הוא יגרום לך תמיד לרצות את המציאות. מה זה אומר? יש הבנה מסוימת, שאם תצליח להבין אותה, אז תמיד תרצה את המציאות. ראית? עקפנו את הסיפור של איך נוצרים הרצונות. אולי נחזור לשם. עכשיו נתתי פה חשיבה אחרת. יש משהו מחוץ עליך, הבנה מסוימת, שאם פעם אחת תבין אותה, היא תחליף בתוך אחת המנגנון, אם פעם אחת תבין למה המציאות הזאת עובדת ככה, כאילו במציאות יש אין סוף אירועים, בסדר, יש לנו את הזרימה של האירועים, יש את הזרימה של הרצונות, ואם אתה לא מבין למה זה קורה, לא, אני רוצה שיקרה אחרת, למה זה ככה, למה זה ככה, אוקיי? אבל אם כל פעם שהיית שואל למה זה ככה, נגיד שמישהו זורק עליך אבן, אני יודע למה. אני יודע למה, אוקיי? אם תמיד היית מבין למה, אפילו אתה מבין מה טוב בזה, אז תמיד היית רוצה את המציאות. זאת אומרת, עכשיו, כל התהליכים כולם, מאחוריהם, יש סיבה אחת,
ואם תצליח להבין את הסיבה האחת שבגללה כל התהליכים כפי שהם, אז הבנת הסיבה הזאת היא בעצם תגרום לרצון שלך להשתנות. ואז אתה לא תצטרך יותר לרצות את המציאות, אתה פשוט תרצה את המציאות. אבל למה לך להניח את הקיומה של ההבנה הזאת? בוא נבדוק אם יש כזה או לא. אבל קודם כל ברמה הלוגית, האם זה הובן הרעיון בעניין? וזה בעצם פתרנו את העניין. זה כמו שיש משהו מחוץ עליך, שאם אתה צריך להתחבר אליו, אז יחליף בתוך אחת המנגנון. זה לא שאתה עכשיו צריך לנסות לרצות את המציאות. כי אם אתה צריך לנסות לרצות את המציאות, עדיין לא מאושר. יש משהו שיחליף לך את הרצון. מה יכול להחליף לך את הרצון? אם ננטרל את הסיבה שגורמת לך לא לרצות. מה גורם לך לא לרצות? שאתה לא מבין את הסיבה של המציאות. אם תבין את סיבת המציאות, תמיד, אז ממילא הרצון שלך ישתנה תמיד. אתה לא צריך להתאמץ. אבל כאילו אתה יוצר ג'וקר כזה. משהו, כן, משהו כזה. מי לא הבין? או מי הבין שישביר מה הבין? עכשיו השאלה, האם יש הבנה כזאת? Okay. אם יש איך מגיעים אליה? האם אפשר להגיע אליה? אבל הלוגיקה היא פשוטה, לו יצויר שהאדם יבין את סיבת כל האירועים, כפי מה שהיא באמת, לא בזה, כאילו... לו יצויר שהוא באמת יבין את הסיבה, הוא מבין אותו, את הסיבה של הסיבה של הסיבה של הסיבה עד הנקודה הראשונה, אז זה כאילו יפתח לך עיניים, עכשיו אני מבין את הכל, עכשיו אני רוצה את הכל. אתה גם פה מניח את קיומן של כל הסיבות. אני מניח שיש אפשרות, בוא נניח שאני זורק את זה כתיאוריה, בסדר? בוא נניח יש אפשרות שלא. מה אמרתי? נבדוק אם יש כזה, נכון? אני תמיד אומר שצריך לבדוק. אנחנו, אין פה אינטרס לשקר, האינטרס זה לבדוק. כי יכול להיות גם מציאות שיש דברים שאתה יודע... אין להם סיבה, סתם. יכול להיות, נכון. אבל יכול להיות שתשאל, אבל רגע, קודם כל בלוגיקה, אני לא אמרתי שיש. נכון. קודם כל כעיקרון, אני מביא אפשרות. האם האפשרות הזאת כאפשרות, לא יוצר שהיא קיימת, אז פתרנו את הבעיה. עכשיו צריך לשאול האם היא קיימת, נכון? אוקיי, מה הבנתם אתם? איפה נעצרת? רגע, אפשר לנו שאלה קטנה? כן. האם זה נכון כאילו לבנות כזאת ישות? זה לא ישות, זה לא מישות. אבל יכול להיות שהיא לא אמת. אז ברור שלא, מה זה יעזור לך? אם אתה תמיד תחשוב שזה לא אמת, אתה תמיד תמשיך לדפק. אתה תמיד בתוך החמה שואל לך, אבל זה לא אמת, אבל זה לא אמת. יש פה אמת בשביל בן אדם מסוים מה שאתה מדבר, זה לא אמת, אמת לאמיתה. נכון, זה לא יעבוד לך. לדוגמה, אני אקח עוד פעם לדוגמה לאנשים שמאמינים שיש אלוהים. בסדר, לאותם אנשים, אם אתה שאל, הם מאמינים באמת מוחלטת שיש אלוהים וכל מה שהם עושים זה בשביל תדעתם והם נהנים מזה. אבל יכול להיות שזה בכלל לא אמת, זה אמת בשבילם. אני אגיד לך יותר מזה. בוא נניח שמישהו יגיד, הרבה אנשים חושבים שאני מתכוון לומר שהסיבה של כל הדברים זה אלוהים. אם תבין שזה מאלוהים, אז הסתדרת. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אתה צריך להבין את הדברים, לא להבין שזה מאלוהים. בוא נניח שאלוהים עושה את הכל. אתה צריך לא להבין שזה אלוהים, אתה צריך להבין את הסיבה של אלוהים. אתה צריך להבין, אבל למה הוא רוצה את זה? אתה צריך להסתכל על הדברים בנקודת מבטו של המסובב. תחשוב שיש משהו שעושה את הכל. אם זה קיים. ואם זה לא קיים, אז יש כוח אקראי, נכון? נכון. אז תסתכל על... תקשיב, יש שתי אפשרויות לצורך העניין, נכון? או שלכל דבר יש סיבה. אתה תתרכז איתנו גם כן, כי לא משנה, כי כל דבר הוא בפני עצמו, הוא הבנה. בסדר? כל דבר הוא הבנה בפני עצמו. אה? טוב, תמשיך. יש שתי אפשרות. בוא נלך על כאלה שתי אפשרות. יש בעולם דברים שיש להם סיבה, שאנחנו מבינים את הסיבה, ודברים שאנחנו לא מבינים את הסיבה. עכשיו, יש דברים שאנחנו קוראים להם סיבתיים, יש דברים שאנחנו קוראים להם אקראיים, ללא סיבה. בסדר? עכשיו, יש בעולם שלנו מלא דברים. עכשיו, אני אמרתי שצריך להבין את הסיבה. אתה אומר, אולי אין סיבה, אולי זה אקראי. בסדר? עכשיו תסתכל, עכשיו, יכול להיות כמה אפשרות, אפשרות אחת שלכל דבר שקורה בעולם יש סיבה. אפשרות נוספת יכול להיות שהכל זה אקראי, ואנחנו מדמיינים שיש סיבה, אבל אין סיבה מיכל. ויכול להיות שלחלק יש ולחלק אין. בסדר, עכשיו יש לנו שלוש אפשרות, בסדר? עכשיו יש בסוף רק אפשרות אחת. אחת. כי בוא נניח, כי בסוף, מה? יש אמת אחת. כן, בסוף יש אמת אחת. בסוף יש אמת אחת. קודם כל, דרך אגב, זה גם נכון, אז מה האמת? עכשיו, אבל בוא תביא משהו. לא, אבל אני רוצה לחדד משהו. אני רוצה לחדד משהו. יש עוד אפשרות דרך אגב. יכול להיות שלהכל יש סיבה ואין סיבה בו זמנית, ואתה רק לא מצליח להבין את זה. יכול להיות שמה שנחשב אצלך אקראי וסיבתי זה אותו דבר. אבל אני רוצה לחדד משהו. בוא נניח מה אני אמרתי, אני רוצה לחדד. אני אמרתי
שאם תבין את הסיבה של הכל, אז הרצון שלך יתאים. אתה אומר, רגע, אולי אין סיבה בכלל. בסדר, שאני אומר, אם תבין את הסיבה של הכל, הכוונה, אם תבין את הדברים כפי מה שהם באמת. זאת אומרת, אם לשום דבר אין סיבה, ואתה תצליח לחוות את המציאות מפרספקטיבה של לשום דבר אין סיבה, גם אז הרצון שלך יתאים למציאות. תבדוק אותי. זאת אומרת, אני לא מנסה להגיד, תגיד שיש סיבה ותנסה להמציא אותה, להבין אותה. מבחינתי תגיע למסקנה שאין סיבה. אבל תבין את זה. תבין? הרעיון הוא שתנסה להבין את סיבת המציאות. מבחינתי סיבת המציאות יכולה להיות אקראית, יכולה להיות סיבתית, יכולה להיות רעה, יכולה להיות טובה. נגיד, הדדים אומרים, אלוהים הוא טוב, הוא רוצה לעשות לך טוב. אני אומר לו, אולי הוא רע שרוצה לעשות לך רע. אין אינטר, אנחנו לא בדווקא ככה או ככה. תנסה להבין מה האמת. אולי בכלל אין אלוהים, אולי זה אקראי, לא משנה. תנסה להסתכל על הדברים מבחוץ, תנסה להבין מה מניע פה את האירועים. כשמישהו מקלל אותך ברחוב, אני אתן לכם דוגמה, למה בן אדם רע לו? בוא תבין אתה, למה בן אדם רע לו? מישהו מקלל אותו, אומר, אבל למה הוא קילל אותי? מה, לא יכול להיות נחמד, נכון? עכשיו, אילו יצויר שלכל דבר יש סיבה, והיית מבין למה הוא קילל אותך, אז לא לך שאלה, נכון? נכון. ולו יצויר ששום דבר אין סיבה, והיית מבין שאין סיבה, האם היית שואל למה הוא קילל אותי? לא. אז גם היית מאושר. הבנת? תסביר לה. נו? מאוד פשוט. למה בן אדם רע לו? אולי לא הקשבתי טוב, בגלל שאני... זה דברים... אבל אני מכוונה שאלתי מה שאלתי קודם, זאת לא אמת לאמיתה עדיין. תגיע לאמת לאמיתה. אתה יכול להגיד אין אפשרות, אותו, אנחנו תמיד, האם יש אפשרות? לא, אבל זה לא אמת לאמיתה. זה יכול להיות אמת לאותו בן אדם. יש לך שאלה לדוגמה. אתה אומר זה סובייקטיבי, זה לא אובייקטיבי. כן, רגע. אז אני אומר, תגיע לאמת אובייקטיבית. בן אדם מעשן, זה טוב לו, רע לו. לא יודע, תבדוק. אני לא אגיד לך שום דבר טוב או רע. מה זאת אומרת? אני אשאל את השאלה. אין לי מושג, אני חושב שזה טוב. אני אגיד לך. מה אתה חושב, זה רע? זה רע. באותו רגע זה טוב, לא, באותו רגע זה טוב. מה זאת אומרת רע? הוא מעשן, נהנה על הכיף הכפנן, זה טוב. אז מה השאלה? האם זה באמת באמת טוב? נכון, אני מבין אותך, אתה אומר שגם אם בן אדם... מה זה טוב? טוב לך עכשיו, בשנייה הזאת, אבל עוד, אחי, עוד שנה אתה הולך למות. גם עכשיו הוא סובל, גם עכשיו הוא משתעל. לא, הוא לא משתעל, הוא נהנה מזה. אוקיי. באותו רגע, למה אנשים עושים דברים? כמו שאתה אמרת, בשביל לספק כל מיני צרים שיהיה לך טוב כל הזמן. נכון? אז הוא מעשן עכשיו בגלל שטוב לו, אבל זה לא באמת טוב לו. עוד מעט יהיה לו רע, אבל הוא עדיין עושה את זה. אז מה השאלה? בוא תגיד לי מה השאלה. שאל שאלה, אז מה השאלה? הוא עושה משהו טוב, וזה לא אמת. אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך, בסדר?